לעשות את הדיבורות לתורה? לא, לא, כדי שכולם יעמדו לי בעצם קודם. טוב. עלי, רבנו. וידבר השם את משה במדבר סיני. שאו את ראש כל העדת בני ישראל למשפחותיו. הרבה מדברים, אולי דיברנו על זה בשנים שעברו, אבל זה דבר, אחד מהיסודות הגדולים שכל יהודי צריך לדעת את זה. שאו את ראש כל העדת בני ישראל למשפחותם, לבית אבותם. הכלי יקר כאן בפרשה מעריך, שאו מלשון וינטלם וינשאם, לשון הגבהה. בסוף הפרשה הקודמת, זה לא הכלי יקר, זה על אותו רעיון, בסוף הפרשה הקודמת כתוב, וכל מעשר בקר וצון, כל אשר יעבור תחת השבט, העשירי יהיה קודש להשם, לא יחליפנו, לא ימיר אותו טוב ברע או רע בטוב. אסור לב לבקר, להגיד, זה רע, בוא אני אלך להביא בהמה יותר משובחת, המעשר הזה הוא יצא כזה מצ'ומק, אני רוצה להביא בהמה עם יותר קילוגרמים, לכבד את השם. לא, לא יחליפנו רע בטוב, או טוב, לא משנה מה. מעשר, העשירי יהיה קודש להשם. אלמו. עשרה דורות, המשנה אומרת, עשרה דורות מאדם עד נוח, ועשרה דורות מנוח ועד אברהם, להודיע שכל הדורות היו מחייסים ובאים, עד שבא אברהם אבינו ונטל שכר כנגד כולם. אברהם אבינו זה כביכול המעשר, עשרה דורות כולם היו מחייסים ובאים, עד שהגיע אברהם אבינו, אברהם נטל שכר כנגד כולם. אבל אחרי אברהם, אז כביכול כבר יש קריטת ברית, כבר יש וחרות עמו הברית, הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם אברהם ועם הבנים שלו, אנחנו הבנים שלו, בני בניו, ואיתנו הקדוש ברוך הוא קראת, אותנו הוא רוצה. זה לכן אומרים שנקרא חג שבועות, זה שבועות שהקדוש ברוך הוא נשבע שהוא לא ימיר אותנו, אנחנו נשבענו שלא נחליף אותו בשום אלוה אחר. אם אנחנו רואים את המעלה הגדולה הזאת שהקדוש ברוך הוא נשבע לנו שהוא לא ימיר אותנו, זה על אותו, אותו דמיון, על אותו דוגמה של מעשר, אז לכן נשמח המעשר לפרשה שלנו. לפרשה שלנו זה הפרשה של המניין. תראו, רוב הפרשה מדברת, שני שליש הראשונים, במניין, מניין של כל השבטים. אתה מונה את המשפחה הזאת ואת המשפחה הזאת, התורה מעריכה, ותלדו על משפחותם לבית אבותם, מונה ומונה ומונה, סופר סופר, כמו שרשי מביא בהתחלה. המספר מראה על חשיבות, שאו את ראש כל עדת בני ישראל, המניין מראה על חשיבות. כשבן אדם מחשיב דבר, אז הוא יודע מה הערך שלו. אדם מזלזל בעצמו, כי הוא לא יודע את הערך האמיתי שלו. וזה הערך, אדם צריך לדעת, האלף בית של כל יהודי שידע, אני יהודי, לא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה. לא מה שמותר לתאילנדים ומותר לגויי הארצות, אז זה מותר לך, גם אם אתה פשוט שבפשוטים, גם אם אתה מרגיש שאתה כמו איזה מטטר רחובות. אתה חשוב, אדם צריך להעריך ולדעת את הערך הזה. רב גמליאל רבינוביץ' סיפר, יהודי מירושלים, שבא אליו פעם איזה עשיר, יהודי בעל עסקים, אמר לו הרב, אני רוצה שהרב ייתן לי איזה עצה להצלחה בעסק. אז הוא אמר לו, תקבל על עצמך לא להפסיד תפילה במניין. אז הוא אמר לו הרב, זה כמעט בלתי אפשרי ליהודי שכמוני. אני נמצא יותר במטוסים מאשר בבית. זה לנהל, להתנייד ממטוס למטוס, מהעסקה לעסקה. זה קשה מאוד. הרב אומר, תשמע, אתה ביקשת העצה, נתתי. אתה יכול לעשות עם זה מה שאתה רוצה. תרצה, תעשה, לא תרצה, לא תעשה. אחרי שנתיים הוא בא לרב ואומר לו, הרב, אני רוצה לומר לך שבמשך השנתיים האלו, 45 פעם הייתי צריך להחליף את הטיסות. בגלל שלא ויתרתי שום פעם על תפילה במניין, והיה פעם אחת שמזג האוויר היה קשה מאוד ולא תיארתי שאני אמצא מניין. אומר, צלצלתי לאיזה ישיבה שיבואו לשדה תעופה שיעשו לי שם המניין. הוא אומר, אבל תוך כדי פתאום מודיעים שאין אפשרות לנחות, אז צלצלתי לבטל. הוא אומר, והגיע הזמן ופתאום אני רואה שהזמן מתקרב עוד מעט שקיעה ולא התפללתי תפילת מנחה. החלתי להתפלל להשם, ריבונו של העולם, עשה למענך, אני רוצה להתפלל במניין. אומר, ניתנה הוראה לשני מטוסים בלבד לנחות. אני ועוד מטוס של ידי. נחת? אומר, נחתנו. אני ככה מזדרז, אני רואה מניין יהודים עומד בצד ומתפלל. אומר, כל כך שמחתי. אבל הוא אומר לרב, הרב, שלוש פעמים במשך השנתיים הפסדתי תפילה במניין. אבל חוץ מהשלוש פעמים האלו, לא הפסדתי.
אז הוא ככה ספק את כפיו, הוא אומר, אויש, כל כך חבל. אז הוא אומר לרב, הרב, שנתיים אני אומר לרב, לא הפסדתי שום תפילה, 45 פעם אני ויתרתי על טיסות, רק 3 פעמים הפסדתי. אז הרב אומר לו, לא יצויר סבא שיש לו 100 נכדים, ופתאום באים אומרים לו, נכד אחד הלך לעולמו ככה בפתאומיות, באופן טרגי. הוא יבכה או לא יבכה? עדיין שהוא יבכה. למה יבכה? יש לך עוד 99. אמר לו, מה זה קשור? כל נכד זה עולם ומלואו. אומר לו, כל תפילה זה עולם ומלואו. עוד 100 שנה תחיה, אם הפסד את התפילה אתמול לא תוכל להחזיר אותה. תחשיב את התפילה שלך. אז הוא אומר שהביטולים האלו שהוא ביטל, זה הציל אותו כמה פעמים מהעסקאות שהוא היה יכול לפעול בהן. ללמדך כמה אדם צריך להחשיב כל תפילה, כמה אדם צריך לרומם, זה הסעו את ראש כל העדת בני ישראל. שאדם ירומם, שאדם יחשיב. יש, כשבן אדם מוכר איזה, כשבן אדם מוכר תבלינים, או מוכר איזה אורז בשוק, אז אני זוכר, מור אבי סיפר לי, היה יהודי במחנה יהודה, קראו לו רבי אברהם ברכה. למה? הוא אומר שכל מי שהיה בו היה מוכר תבלינים או דברים במשכן, מי שהיה בא, היה קונה ממנו איזה משהו, אחרי שהוא נותן לו את המשקל, 100 גרם, חצי קילו, מוציא עוד חופן ככה מהסק, ושם לו, אומר לו, ברכה. אז היו קוראים לו רבי אברהם ברכה, בגלל שהוא, כל מי שבא אליו, מוסיף לו עוד ככה, מוסיף לו, ברכה, ככה שם, ברכה. זה בדברים של אורז, פפריקה, כמון, הוא ישים לך ברכה. אני רוצה לראות שתלך לאיזה מוכר זהב, והוא ישקול לך שמה ואחר כך יגיד לך ברכה. יגיד לך כללה, לא ברכה. איזה ברכה? זה זהב. פה הכל נמדד לפי גרמים. אדם צריך לדעת שהמעשים טובים שלו, זה נמדד לא בגרמים של זהב. זה יקר יותר מאשר זהב יהלומים. ככה תאריך את זה. אל תאריך את זה כמו בטטות וכמון ששמים לך, תגיד טוב, קצת מוריד. לא, תדע את הערך האמיתי. אני זוכר, בילדותי, אבא שלי, שיהיה בריא, מאוד רצה ללכת לברכת כהנים בכותל שעושים בחול המועד. בתור ילד אני זוכר, תמיד הוא דיבר על זה, שנה אחת הוא החליט זהו, השנה אני הולך. שכר איזה טרנזיט נהג עם 8-10 מקומות, ואנחנו נהיה בזמן, כן, בסדר, נסענו בחול המועד בבוקר, אנחנו נוסעים. בעליות לירושלים עצר אותנו שוטה. עצר אותו בצד, כבר, אבא שלי מסתכל על השעון, פספסנו. טוב, שנים אחרי זה, אולי 8 שנים אחרי זה, אז נסענו שוב פעם, הוא מאוד רצה להגיע, אמר בוא נלך. נסענו כבר באוטובוס, אבל אנחנו כל הזמן מסתכלים על השעון. ברכת כהנים היה בערך ב-10:15. הגענו ב-10:18. שמענו את החזן אומר, ברוך אתה השם מברך את עמו ישראל בשלום. אייש, כל כך הוא התאכזב, איך הוא התאכזב? אנחנו אמרנו לו, אבא, כבר היינו בחורי ישיבות, אבא, הגמרא אומרת, עם שבשדות הרי הם בכלל הברכה. אנחנו היינו פה כבר בעיר העתיקה בזמן שהכהנים ברכו, זה נקרא עם שבשדות. הגמרא אומרת, אפילו מחיצה של ברזל אינה מפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים. גם אתה בכלל הברוך. זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה, זה לא דומה לו כמעט, זה לא דומה, זה לא זה. שנה אחרי זה, או שנתיים אחרי זה, הגענו לברכת כהנים, הספקנו. איך, איזה עושר. הוא נמצא בברכת כהנים, והעיניים שלו זרגות דמעות מרוב התרגשות. זה ערך, אתה מעריך דבר, אתה מעריך את הדבר בערך האמיתי שלו. לא, טוב, אתה יודע מה, יאללה, שיהיה ככה. אתה יודע, יש כאלה, אני רואה לפעמים, מגיעים לפני כניסת החג של סוכות, שעה, שעתיים קודם, מסתובבים בבסטות. אומר למוכר, תן לי את הכי פשוט שיש, הכי זול, רק שיהיה כשר, שלא יהיה, לא צריך שיהיה מהודר, לא צריך שיהיה, הכי פשוט. בן אדם, השם ישמור, שכולם יהיו בריאים, כל עם ישראל. בן אדם הולך לאיזה ניתוח, הולך, תן לי פה את הרופא הכי פשוט, שלא ניסה אף פעם שום ניתוח שיעשה, ככה בן אדם יכין, ככה בן אדם על עצמו ובשרו, וזה דבר שהוא היום פה, מחר. כאן בן אדם קונה חיי נצח, חיי נצח, נו, זה, תעשה בהתאם, תאריך את הדבר. זה הערך האמיתי של שאו את ראש כל העדת בני ישראל, אדם ימדוד את זה בערך האמיתי. יש דבר נוסף שאדם צריך לדעת, כמו שעם ישראל במדבר, כשבן אדם הולך במדבר, אז הוא אין לו על מי לפתוח. מה יגיד, אני אצלצל לזה, אני אצלצל לזה, אצלצל, הייתי פעם בבית העלמין,
אף אחד לא נמצא שם. פתאום אתה רואה כלב ענק כזה כמו בגודל של חמור. מה אתה חושב עכשיו? מה אתה עושה? למי תצלצל? מי יבוא לפה? הכלב יכול לעשות כבר... מי נתן למשיסה יעקב, ישראל לבוזזים? למי תקרא? עד שהם יבואו כבר, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אין מה לעשות. זה רק תפתח בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה במדבר כדי ללמד אותנו, כמו שבמדבר לא בטחת על אף אחד. לא אמרת, יש לי דוד, יש לי ראש ממשלה, יש לי נשיא, יש לי... הכל שום דבר, הכל בטל ומוטל. יש פה חולות ושמיים. זה מה שיש פה. מה יש פה? אין פה כלום? יש פה את הכל. יש פה את מי שאמר והיה העולם. ככה האדם צריך לדעת. קיבלת את התורה, אל תפתח על אף אחד. קבל את התורה, תעשה את מה שהשם רוצה. תבטל את הרצונות שלך מול רצון השם. והקדוש ברוך הוא יעשה את רצונך, יבטל רצון אחרים מפני רצונך. אתה צדיק באמונתו יחיה, לדעת שהאמונה הזאת היא לא לחינם. התורה מדגישה, ביום הזה באו מדבר סיני. באנו למדבר, קיבלנו את התורה במדבר, נפקיר את הרצונות שלנו כמו מדבר, ואז הקדוש ברוך הוא ימלא את הרצונות שלנו. כולם יזכו לשנים טובות, ארוכות, נעימות, נזכה יחד עם כל כלל ישראל לעלות ולראות בבניין בית המקדש, לחגוג שמה, להקריב קורבן עולת ראייה, שלמי חגיגה, כהנים יעמדו שמה, כבר יסדרו, יקריבו את הקורבנות, נראה את הזריקת הדם, נזכה לאכול מהשלמים, שלמי חגיגה, לראות את מלכותו של הקדוש ברוך הוא מתגלה בעזרת השם, מלכותו בכל משלה, במהרה בימינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, צדק הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ברוך הוא להם כל המצוות שנאמר.